שלפני כמה שנים אף אחד לא דמיין שזה יהיה במיינסטרים. התרגלנו לזבל בכמויות מסחריות, וכשזה בא מהנשמה אתה תופתע לגלות שרק אם תשקיע ותיצור מהלב, אז הבסים ירדו והקהל יתאהב. ואם תפתח את הראש אל תדאג, זה לא מכאיב, תשתמש באוזניים ותקשיב. כי לא אכפת לנו מה כולם אומרים, כי זה לא משנה מה כולם חושבים. תוריד את החולצה, תוריד את הכאבים, תרגיש חופשי להוציא את מה שבא מבפנים. כי לא אכפת לנו מה כולם אומרים, כי זה לא משנה מה כולם חושבים. תוריד את החולצה, תוריד את הכאבים, תרגיש חופשי להוציא את מה ש... בא מבפנים, אז אחרי שכבר קיבלת את העובדה לפנים שזה וייב אלקטרוני מפרק את החושים, רק תנסה להתעלם מכל מה שמסביב ופשוט מאוד מבפנים. מבפנים